אבל בקנה גם הכרה במכתש רמון כאתר גיאולוגי בעל מורשת עולמית. הגידול של יונים ענה על צרכים רבים לאוכלוסייה. אמצעי קירור לא היו. משפחה שלוקחת יונה לארוחה או שתי יונים מחסלת אותם. היה צורך גם להקריב קורבנות. מדובר כאן באוכלוסייה פגנית שעובדת אלילים ולכן גם זקוקה לקורבנות. בלשלשת של היונים זיבלו את השדות. אפשר יש גם... הוכחות לזה? יש הוכחות לזה. וגם בביצים, אז ביצים, בשר ולשלשת, ומדובר בחלל תת-צלעי סגור. החקלאי היה יורד, מפנה את הלשלשת, מביא את המזון, אוסף את הביצים, ולא ניתן היה ליונים לעופף החוצה. כך שאנחנו מכירים כאן מאות מערות שיש בהם חללים חצובים. בחלק מהמקרים, כמו כאן, כנראה שהחלל הזה נחצב לצורך גידול יונים, והרבה מקומות אחרים, כמו במערה הקודמת, זהו שימוש משני, אחרי שהחלל כבר היה חצוב והוא נחצב לצורך אחר. הצורה הכללית היא צורה של צלב כפול, ואם מיכל אלכסנדר תזוז מהשלט, אז תוכלו לראות את האיור. צלב כפול עוד הרבה, הרבה לפני הנצרות, לא קשור לצלב, לא קשור לישו, לא קשור לצלוב, אלא פשוט דרך נוחה להכניס